כבישי העיר הבדואית הדרומית רהט הופכים בלילות למסלולי מרוץ מאולתרים, מאות צופים, נהיגה פרועה וקהל מעודדים. עכשיו החליטה המשטרה להיאבק בתופעה, כפי שמדווח כתבנו תמיר סטיימן. כשבצידי המדרכות עשרות צופים נלהבים ובאוויר ריח צמיגים חרוכים, זה לא נראה כמו, זה ממש מרוץ מכוניות, וזה קורה בלב העיר הבדואית רהט. המונים ממלאים את הרחוב הראשי, צופים בצעירים שמתחרים במכוניות הפרטיות. רגעי השיא עם סיבובים מסוכנים במיוחד. האדרנלין מגיע לשיא כמו בתמונות האלה ממש, כשרכבי המרוץ המאולתרים כמעט דורסים משתתפים, או מתנגשים בכלי רכב אחרים שלא יודעים על קיומו של המרוץ. וואו! מדובר באירוע חמור מאוד. הייתי שם בזירה, באמת, עשרות כלי רכב משתוללים. מדובר באירוע של בריונות חמור על הכביש, של סיכון חיי אדם, גם של הנוהגים בכביש וגם של הולכי הרגל שנמצאים באזור. התופעה המסוכנת הזו חוזרת על עצמה בשנים האחרונות ומגיעה לשיא בתקופת הרמדאן. בשביל שעון יוקרתי והרבה כבוד, הם נוסעים במהירות מופרזת, לעתים גם נגד כיוון התנועה. קופצים ממדרכות ואם חסרה פיקנטריה, יש גם מי ששופך שמן על הכביש כדי לגרום לרכבים להחליק. השילוב הזה של שיעמום ואי ציות לחוק יכול לעלות בחיי אדם. תיעוד המרוץ הזה סייע לחוקרי תחנת רהט לתפוס את הנהגים העברייניים. 24 מהם נעצרו ונגד 10 הוגשו כתבי אישום. אנחנו מראש הולכים להוציא גם קרוזים מאוד ברורים שאנחנו לא ניתן לזה יד, ואנחנו הולכים לעשות פשוט אפס סובלנות לתופעה הזאת. אני רוצה ככה 3 תצפיות, 2 צוותי מעצר וצוות ממונה אחד. הרמדאן בעוד כחודשיים ובמחוז הדרומי של המשטרה נערכים במטרה למנוע מרוצים נוספים. שוטרי רהט עובדים מסביב לשעון, אבל גם הם יודעים מבצע נקודתי לא יחזיר את החוק והסדר לעיר. בשביל זה צריך משאבים ויותר מזה, נכונות לשינוי. לפני כשנתיים הבאנו כאן את סיפורו הלא יאמן